בסדר? אז שי. תודה רבה. קודם כל, שמח לראות את כל מי שהגיע לדיון הזה, ואני חושב שהדיון הזה הוא מאוד מאוד חשוב, בטח על רקע של הסיקור התקשורתי השטחי והנמוך שהיה בתקשורת הישראלית סביב המוות של מנדלה וההלוויה, ובעצם המטרה של הדיון היום היא לא רק לדבר ולשמוע על משהו מעניין שקרה מעבר לים, ביבשת השחורה האפריקאית, אלא גם בעצם להביא את המסקנות מהניסיון העשיר של המאבק בדרום אפריקה למאבקים כאן. גם למאבקים לשינוי חברתי, למאבקים על, למען נגד שלטון ההון, וגם למאבקים לשחרור לאומי, נגד דיכוי לאומי, נגד הגזענות, נגד הכיבוש, ולכל המאבקים האלה יש ניסיון מאוד מאוד מעניין שנצבר במאבק נגד האפרטהייד וגם לאחריו. אי אפשר שלא להתחיל את זה מהסמל של המאבק הזה, נלסון מנדלה, שנפטר לפני מספר חודשים, בסוף 2013. וכמו שאיריס אמרה, בעצם מנדלה, יחד עם עוד שתי דמויות בולטות, וולטר סיסלו ואוליבר טמבו, בעצם בשנות ה-40, ניערו את מה שהיה אז ה-ANC, עם הנהגה מאוד זעיר בורגנית, מעמד ביניים שחורה, שהסתפקו בלרשום עצומות למלכה הבריטית, שדרום אפריקה הייתה אז חלק מהאיחוד בעצם הבריטי של הממלכה המאוחדת הבריטית. ובעצם לקחו את ה-ANC, הקימו את גוף הנוער והצעירים של ה-ANC, והתחילו בעצם ליזום קמפיין של מרי אזרחי המוני, של הפגנות המוניות, של חרם על אוטובוסים שלא הורשו שחורים לעלות ולשבת ליד לבנים, שביתות מעבודה ועוד כאלה וכאלה פעולות המוניות. ב-1955 הם ארגנו קמפיין אדיר, שבעצם הם עברו, הפעילים של ה-ANC עברו בין תושבים של השכונות העניות, העובדים והעניים, ושאלו אותם מה בעצם הם רוצים שיהיה להשיג במאבק, והם כתבו על פיסות נייר, כל אחד שהם פנו אליו כתב על פיסת נייר מה הוא רוצה להשיג, ובעצם ב-55 איחדו את כל הפיסות נייר הזה בוועידה, השתתפו בתהליך הזה מעל 50,000 איש, ובעצם נוצר מה שנקרא מניפסט החירות. מניפסט החירות הפך להיות הביטוי האידיאולוגי של תנועת השחרור הלאומי בדרום אפריקה, ואני אגיע גם למסמך הזה אחר כך על מה המשמעות שלו. כאמור, הטבח בשארפוויל ב-1960 זעזע בעצם את דרום אפריקה, ונעצרו בעקבותיו, הוכרז מצב חירום במדינה, הממשלה הוציאה מחוץ לחוק את התנועות שהתנגדו לאפרטהייד, עצרו מאות ואלפי פעילים, ביניהם גם ההנהגה של ה-ANC, ובעקבות בעצם הדיכוי החריף הזה, ובעצם ההפיכה של פעילות גלויה והמונית במסגרת החוק, אבל פעילות המונית, מה שמנדלה וחבריו עשו קודם לכן, זה הפך להיות כמעט בלתי אפשרי, הם פנו גם להקמה של, בעצם למאבק חמוש, כנגד מטרות כלכליות, הם לא רצו לפגוע בבני אדם ובחפים מפשע וכו', מה שלא המשיך הרבה זמן, זה היה תהליך בלתי נמנע בסופו של דבר, אבל מנדלה בעצמו לקח על עצמו את התפקיד של להקים את הארגון הזה, שהיה זרוע חמושה של מפלגת הקונגרס, שנקרא חנית האומה. הוא נסע לשורה של מדינות באפריקה, הצטייד בנשק, למד טקטיקות צבאיות, ובעצם הקים את הארגון הזה, את חנית האומה. בסופו של דבר, מנדלה גם נשפט על כל הפעילות שלו. הוא הצהיר במשפט שלו שהוא, בשביל העיקרון של חברה על גזעית, זה עיקרון שהוא מוכן למות עבורו, והוא ישב 27 שנים בכלא, חלקן בעבודות פרך, על העיקרון הזה. צריך גם להגיד שכשהציעו לו מספר פעמים להשתחרר באופן אישי, אם הוא יגנה את האלימות, בשנות ה-80 הוא סירב, וישב עוד כמה שנים אחר כך. כשהוא השתחרר, מאות אלפים יצאו לרחובות לחגוג את השחרור שלו, והאמינו בעצם בהבטחות של מנדלה ושל צמרת ה-ANC, שהפיוס עם הלבנים בעצם לא רק ימנע מלחמת גזע בדרום אפריקה, אלא גם יוביל לחיים טובים יותר לכולם.
בהלוויה של מנדלה, כמו שאמרנו קודם, הרבה התעסקו במתורגמן, שהיה בעצם זיוף, לא תרגם שום דבר לשפת הסימנים. הרבה התעסקו בפלירטוטים לכאורה של אובמה, והקונפליקט שלו עם אשתו בנושא הזה. הם פחות דיברו, לדוגמה, על שריקות הבוז שקיבל נשיא דרום אפריקה, יעקב זומה, ג'ייקוב זומה, המחליף של, של, של נלסון מנדלה, שעלה לדבר. בעצם הרבה רואים את, גם את ג'ייקוב זומה עצמו וגם את ההנהגה הנוכחית של מפלגת הקונגרס כהיפוך של ההקרבה העצמית של נלסון מנדלה. ג'ייקוב זומה עכשיו יש נגדו חשדות על שימוש ב-27 מיליון דולר מכספי הממשלה לשדרוג האחוזה הפרטית שלו, שיש בה לדוגמה מנחת מסוקים, מגרש טניס, מגרש כדורגל, אצטדיון ובונקרים בבנייה. שחיתות זה בעצם תופעה שהפכה להיות תופעה מאוד רווחת בצמרת הפוליטית של מפלגת הקונגרס של ANC, וזה כולל גם את הבני משפחה של מנדלה עצמו שמביישים את הזיכרון שלו למרבה הצער. עוד פחות דיברו על מה שהסגן של זומה, סיריל רמפוסה, שהוא בעצם סגן הנשיא של מפלגת ה-ANC, אמר לקהל באותה הלוויה, והוא אמר שאם זה לא אנחנו, אתם תקבלו חזרה את הבורים. הבורים זה הלבנים ששלטו בדרום אפריקה בזמן האפרטהייד. אבל למי בעצם רמפוסה התכוון שהוא אמר אם זה לא אנחנו, מי זה אנחנו? הדמות של רמפוסה בעצם משקפת היווצרות של שכבה חדשה של שחורים שהתברגה בצמרת הפוליטית והכלכלית הנוכחית, כלומר במעמד השליט הנוכחי של דרום אפריקה. רמפוסה היה בעבר המנהיג של הנום, של איגוד הקוראים הארצי, שהיה איגוד עובדים מהפכני שהוביל שביתות במכרות כדי להפיל את האפרטהייד. הוא היה המנהיג שלו, הוא היה חלק מהצמרת שהשתתפה במסע ומתן לפירוק של האפרטהייד ולקראת הבחירות. אבל בעצם אחרי שהוא הפסיד את הירושה של מנדלה, כשהוא התחרה עליה, הוא הלך לעשות לביתו מה שנקרא, התברג בצמרת עולם העסקים. היום, לצד זה שהוא בעצם סגן יור מפלגת ה-ANC, מפלגת השלטון, הוא בעצם מוערך בכ-700 מיליון דולר על ידי פורבס. הוא אחד האנשים השחורים העשירים ביותר במדינה. הוא דירקטור לשעבר ובעל החזקות מאוד גדולות בחברת לונמין, שהיא חברת קריאת הפלטינה, שבמסגרת השביתה שם התבצע הטבח שראיתם קודם לכן בסרט. הוא אחד הבעלים שלהם, והוא היה יור דירקטוריון לשעבר שם. אגב, הוא מגדיר את עצמו כסוציאליסט. כן, בכל זאת חבר במפלגת ה-ANC. הוא כמובן גם קרא לה לפעול כנגד השובתים בלונמין, וייעץ להנהלה שם איך לעשות את זה. אבל השריקות בוז שהיו כלפי זומה בתוך ההלוויה, הם רק היו הד לשריקות של הכדורים שנורו על ידי המשטרה באותו יום ממש על הפגנה של אנשים שהם מבקשי שירותים בסיסיים. מה זאת אומרת? בדרום אפריקה הפכה להיות בירת ההפגנות הבינלאומית. יש היום 32 הפגנות ביום בממוצע בדרום אפריקה. זה שיא עולמי. ו-40% מההפגנות האלה מתקיימות במחנות צריפים ובעצם מעברות מודרניות, שאנשים שם חיים בלי שירותים בסיסיים של מים, סניטציה וחשמל. אז כן, בדרום אפריקה יש את החוקה המתקדמת בעולם, ככה אומרים, ובאמת הזכות למים ולמזון הן זכויות שמעוגנות בחוקה. אבל בין זה לבין היישום יש הרבה מאוד מרחק. זה נכון שבעצם מאז הנפילה של האפרטהייד, 15 מיליון איש כן השיגו את הזכות למים. המצב קודם לכן היה הרבה יותר גרוע. אבל יחד עם זה עדיין 9% מהאוכלוסייה, ומדובר במיליונים במדינה שיש בה כמעט 50 מיליון איש, עדיין אין להם גישה למים זורמים. זה אומר, כמו שאמרתי, כאילו כמעט 5 מיליון איש. ל-21% מהאוכלוסייה, בערך 11 מיליון בני אדם, אין גישה לשירותי סניטציה, כלומר לשירותים נורמליים, מודרניים. חלקם, כמה מיליונים, 3-4 מיליונים משתמשים בדליים, חלקם כמה מיליונים משתמשים בבורות, ו-
ועוד כל מיני חלק עושים את צרכיהם בטבע, מה שמזהם כמובן את הטבע, ויש לדבר הזה תופעות תברואתיות ותופעות בריאותיות חמורות. לדוגמה, ההפרטה של המים, לא אמרתי, אבל בעצם ב-96 הממשלה המרכזית העבירה את הסמכות לספק מים לרשויות המקומיות, שהפריטו את זה לחברות פרטיות, ובחלק מהמקומות, כמו בקוואזולו נטל, אחד המחוזות, בעקבות העלאה של מחירי המים, נשים נאלצו ללכת לשתות מהנערות המזוהמים, זה גרם בעצם מגפת חולרה מודרנית שהדביקה 11,000 איש, וכמה מאות אנשים איבדו את החיים שלהם למגפה הזאת. התמ"ג של דרום אפריקה, התוצר המקומי שלהם, כמעט שילש את עצמו מאז 96, זו הכלכלה העשירה ביבשת, יש לה מרבצים ענקיים כאילו של פלטינה, זהב, יהלומים, פחם. משפחת אופנהיימר, אחת המשפחות של בעלי ההון שם, שולטת בחצי מתנועת היהלומים בעולם. אבל בינתיים יש 28% אבטלה רשמית, הנתונים הלא רשמיים מדברים על 40%. 12 מיליון איש הולכים לישון רעבים בלילה. מיליונים בעצם נמנעת הגישה לחינוך, לבריאות, לדיור ראויים. 29% מהשחורים בלבד סיימו תיכון, לעומת 75% מהלבנים, כלומר הפערים הגזעיים עדיין נשארו. יחד עם זאת, העשירון העליון לוקח לעצמו 60% מההכנסה הלאומית, בעוד שהחצי העני ביותר של החברה, חמשת העשירונים התחתונים, לוקחים לעצמם 8% מההכנסה הלאומית. בגלל זה, לדוגמה, המנהיג של איגוד המתכת מתאר בעצם במכתב לאחד הבכירים במפלגה הקומוניסטית, ג'רמי קורני. הוא אומר שבעצם כמעט שני עשורים אחרי הנס הדמוקרטי של 94, בכל המובנים המהותיים, המצב הקולוניאלי של הרוב השחור נשאר כפי שהיה. והוא ממשיך, שליטה קולוניאלית ואימפריאליסטית במדינה המשיכה, כשהיא חבויה מתחת לעטיפה של החוקה הליברלית ביותר בעולם. דרום אפריקה הפכה למקום הכי לא שוויוני בעולם, עם עוני ואבטלה המוניים, שמוגבלים לשחורים ולא ללבנים. יש גם התקפות על הזכויות הליברליות של החוקה עצמה, כמו חוק החשאיות, שמאיים לשלוח עיתונאים ל-25 שנות מאסר אם הם פרסמו סודות מדינה, וחוק הכרה בבתי דין מסורתיים, ועוד כל מיני שאין לי זמן להיכנס אליהם כרגע. מאבק הקוראים שראיתם שם בעצם היה השיא במאבקים שפרצו בתקופה האחרונה. הוא פרץ בלי האישור של איגוד הנום, בלי האישור של איגוד קורי הפחם, וזה בעצם נתן להנהלה את הסימן להתחיל לתקוף אותם בצורה אלימה וברוטלית. העובדים יצאו בכל זאת, למרות שלא ניתן להם האישור, הם יצאו בכל זאת לשביתה כי הם ראו את הנציגים של האיגוד שלהם כבעצם מי שמשתפים פעולה עם ההנהלה כעושי דברה. ציינתי מקודם את סיריל רמפוסה, שהיה אחד המנהיגים של האיגוד הזה, והיום אחד הבעלים של החברה הזאת. תופעה של שחיתות היא לא דבר שיוצא מן הכלל גם בתוך איגוד הקוראים, למרבה הצער. והשביתה הזאת היא בעצם בעקבות הטבח שלה, היא התפשטה, היא הקיפה בשיא שלה לא רק את העובדים בלונדין, אלא כ-100,000 קוראים בעוד הרבה מכרות אחרים של זהב, של פלטינה, של מכרות אחרים. היא התנהלה על ידי ועדות דמוקרטיות שנבחרו מכל מכרה, מכל האיגודים השונים, גם מהנום וגם מאיגוד חדש שקם כאלטרנטיבה אליו. אבל השביתה הזאת היא בסופו של דבר, שביתה שם זכתה בהישג של 24% תוספת שכר, אבל הם גם דרשו העברה של המכרות לבעלות ציבורית, כדי שהרווחים שלהם ישומשו גם להעלאת שכר המינימום של הקוראים, שזו הייתה הדרישה הבסיסית שלהם, אבל גם כדי לשקם את הקהילות ההרוסות, לספק שירותים חברתיים, שירותי בריאות, שירותי מים, לשם כך הם דרשו גם העלמה של המכרות. הממשלה בסופו של דבר תמכה בפעולות דיכוי האלה. מה שראינו, הירי של המשטרה, זה לא היה דבר שפרץ במקרה, הם הגיעו לשם עם נשק דיכוי כבד, הם הגיעו לשם עם מכוניות, ובעצם הממצאים שבדקו את זה, הרבה ראו שבעצם הרבה מהשופטים לא נורו במה שראינו כאן, אלא נורו בעצם מאחורי הגב, ממשטרה שהייתה בצד השני של איפה שהם היו, מטווח קרוב.
וזה בעצם מעיד על זה שהיה כאן מבצע מתוכנן, ניגפו אותם עם נשק משני הצדדים שהם היו. למרבה הצער, בכירים בממשלה, בכירים במפלגות השלטות, כולל במפלגה הקומוניסטית, גינו את הקוראים. ג'רמי קרונין, לדוגמה מהמפלגה הקומוניסטית, קרא לשופטים מאפיה של פורעי חוק. גוודי מנצ'ה, שהוא מזכ"ל ה-ANC ויו"ר המפלגה הקומוניסטית בדרום אפריקה, השמיץ במהלך כינוס של אנשי עסקים ביוהנסבורג את מאבק הקוראים בזה שהוא מובל על ידי גורמים זרים משוודיה שגורמים לאנרכיה במכרות. הוא מתכוון לפעילה הבלונדינית שראיתם בסרט שקוראים לה ליב, שלאחר מכן בעצם מנעו ממנה את אשרת הכניסה שלה למדינה אחרי שהיא הייתה בחופשה בשוודיה, למרות שליב חיה מאז 2004 בדרום אפריקה, היא נישאה לדרום אפריקאי, יש לה ילדים עם אזרחות דרום אפריקאים, ילדים כאילו שחורים, וניסו לדכא אותה, ניסו לדכא את המאבק על זה על ידי התאפלות לפעילים שסייעו להם, פעילים סוציאליסטים. במאמר מאוד מפורסם שהתפרסם בגרדיאן, אז רוני קסרילס, שהוא אחד המנהיגים של המפלגה הקומוניסטית, כתב שזה באופן מדהים, כאילו המפלגה הקומוניסטית, המפלגה שלי במשך 50 שנה לא גינתה את המשטרה. ולמרבה הצער, גם אורי כאילו פרסם את המאמר שהתפרסם גם בזו הדרך, שבעצם חוזר על הטענות של המפלגה הקומוניסטית הדרום אפריקאית, שבעצם לא מגנה את המשטרה ומברכת את ג'ייקוב זומה, את הנשיא, היא קוראת לו חבר זומה, לבן אדם המושחת הזה. על זה שהוא הקים ועדת חקירה שתחקור את זה, שבינתיים ממשיכה לדבר על זה שהשוטרים הגנו על עצמם. אבל מאבק הקוראים לא היה רק מאבק על שכר, הוא בעצם היה מאבק שיצא כנגד הסדר הקיים, הסדר השליט בדרום אפריקה מאז 94. וכמו שהזכרתי קודם לכן, בעצם מדובר בברית משולשת בין המפלגה הקומוניסטית ל-ANC, שהיא מפלגת הקונגרס, המפלגה של מנדלה, וקונפדרציית האיגודים שנקראת קוסאטו. והסדר הזה הוא הסדר שבעצם שולט, מחזיק בשלטון במדינה בעצם מאז 1994, כמעט שני עשורים. והתוצאות של זה, זה מה שהטיב דווקא לתאר אותו אחד, אותו מנצ'ה, כאילו שהוא בכיר במפלגה הקומוניסטית, והוא תיאר בצורה מאוד ציורית ויפה את החברה הדרום אפריקאית כחברה של אייריש קופי. למה הוא מתכוון? הוא מתכוון לריכוז שחור למטה, שמנת לבנה למעלה, וקצת פצקוצי שוקולד מעל לקישוט. נתוני הג'ייני של דרום אפריקה בעצם עלו מ-1993 ל-0.59 ל-0.63 ב-2009. זה אומר שבעצם הפערים החברתיים-כלכליים בדרום אפריקה גדלו למרות 20 שנה שעל הנייר לפחות יש קואליציה סוציאליסטית או קואליציה שמאלית, אבל בפועל זו קואליציה שמובילה מדיניות ניאו-ליברלית שהתחילה כבר ב-96. עם תוכנית שנקראת אגיר, היא החליפה תוכנית קודמת שכן בנתה בתים ובתי ספר שנקראת תוכנית השיקום והפיתוח, אבל אגיר כללה בתוכה צעדים ניאו-ליברליים. ומי שהוביל אותם, בקי, שאחר כך גם החליף את מנדלה, בעצם התגאה בזה שהוא תאצ'ריסט, הוא אמר תקראו לי תאצ'ריסט וזהו. זה בעצם תוכנית הובילה גם הפרטות, גם קיצוצים, גם פגיעה בעובדים, הפרטה של המים זה רק חלק מזה, אבל היא עברה בעצם תחת ראש הממשלה, תחת הנשיא מנדלה, ובברכה בעצם של המרכיבים המרכזיים בקואליציה, כולל הקומוניסטים, ובהתנגדות של האיגודים המקצועיים ששבתו כנגד התוכנית הזו. מנדלה אגב גם אחר כך לא יצא כנגד המדיניות הכלכלית הניאו-ליברלית בדרום אפריקה, למרות שהוא עשה את זה בנושא של האיידס, אחרי שהבן שלו מת מאיידס. עוד מדיניות שאותה ממשלה חתומה עליה, הכחשת איידס, מה שגרם למוות של עשרות אלפים במדינה. היום בעצם התוכנית ה-NDP מחליפה את התוכנית של הגיר של אז, וגם היום בעצם גם צמרת ה-ANC וגם צמרת המפלגה הקומוניסטית, למעט הנוער של המפלגה הקומוניסטית, תומך בתוכנית הזאת, ויש כנגדה, רק אתמול הייתה שביתה של איגוד עובדי המתכת כנגד התוכנית הזאת.
התוכנית, כן, ממש, שאתה יודע, זה אני ממש תוך שתי דקות אסיים. בעצם התוכנית לחלוקה מחדש של העושר שהייתה אמורה לצאת כתוצאה ממניפסט החירות, מניפסט החירות בעצם קרא לזה שהקרקע, האדמה, הבנקים והמונופולים התעשייתיים יועברו לבעלות העם ככלל. וקוסאטו, כאילו הפדרציה של היהודים, קרא לזה שבעצם אימצה את התוכנית הזאת תחת הכותרת של סוציאליזם משמעותו חירות. אבל בעצם חלוקה מחדש לא התבצעה. כן התבצעה חלוקה מחדש של ההון בזה שכמה בכירים שחורים נכנסו לצמרת, לאליטה הכלכלית, אבל הרוב בעצם נותר במצב שלו כפי שהיה. אין לי הרבה זמן, בעצם הזמן שלי הסתיים ואני רוצה כאילו לתת גם, כאילו להעביר את הדיבור הלאה, אבל בעצם גם במאמר של קסרילס, שהוא היה שר בממשלה, הוא היה בכיר במפלגה הקומוניסטית וב-ANC, הוא בעצם מתאר איך בתחילת שנות ה-90 נעשו דילים עם הצמרת העסקית של המשטר בזמנו, עם הבוסים הגדולים של המשק ועם תאגידים הבינלאומיים, אמריקאים, בריטים, צרפתים וקרן המטבע, בעצם לזה שה-ANC, הממשלה תזנח את הדרישות הרדיקליות שלה למס על העשירים הגדולים, להלמה, והיא בעצם לקחה על עצמה את החוב של הממשלה של האפרטהייד, ובעצם את הנכונות להוביל מדיניות ניאו-ליברלית, קפיטליסטית במדינה. הדבר הזה בעצם, הוא בעצם שהשליך גם אחר כך על הממשלות לאחר מכן, והנקודה בעצם אחרונה שלי זה שכמובן שהמצב לא היה חייב להיות ככה. המאבקים ההמוניים שהיו בזמן, בשנות ה-70 ובשנות ה-80, הם אלה שאיימו להפיל את השיטה. זה לא היה לחיצת היד של מנדלה עם ראש הממשלה הלבן דה קלרק. זו הייתה תוצאה של פשרה, כי המעמד השליט גם בדרום אפריקה וגם ברמה הבינלאומית חששו מהתנועות המהפכניות של הנוער ושל הצעירים בדרום אפריקה שהקיפו מיליונים, ובחלקם הספקתי לגעת ובחלקם לא הספקתי, אבל זה יהיה בדיון. יש היום מסקנות פוליטיות שצומחות מהמאבק של הקוראים, והמסקנות האלה הן בעצם הקמה של מפלגה חדשה, מפלגת העובדים הסוציאליסטית, וואסק, שקמה כתוצאה משיתוף פעולה של התנועה האחות שלנו בדרום אפריקה, שאת חלק מהפעילים שלה ראיתם בסרטון, יחד עם ועדי השביתה העצמאיים שקמו בשביתה עצמה, והקימו מפלגה שמנסה להציב אלטרנטיבה למפלגת ה-ANC והמפלגה הקומוניסטית שיושבת בתוכה ושולטות בשלטון במשך שני עשורים, מפלגה שקוראת לאחד את המאבקים של העובדים ושל הקהילות למען שירותים, להעביר לבעלות ציבורית את המכרות, את הבנקים, את המונופולים ששולטים בתעשייה, בעצם את המסורת של מניפסט החירות שדיברתי עליו מקודם, כדי לסגור את הפערים הכלכליים בדרום אפריקה ולהביא לשחרור אמיתי של הרוב של האוכלוסייה. זה לא משהו שמוגבל רק לשם, גם איגוד המתכת, איגוד עובדי המתכת שמהווה 340 אלף חברים יש בו ממפעלים בתחום המתכת והתעשייה, בעצם לפני מספר שבועות ניתק את הקשרים שלו עם ה-ANC והמפלגה הקומוניסטית, הפסיק להעביר להם תרומות כספיות בשווי של מיליונים שהוא היה רגיל להעביר להם במשך כל שנה כדי לחזק את הבחירות, ותיאר את שתי המפלגות האלה בעצם כמפלגות שעברו פשיטת רגל אידיאולוגית. וזה בעצם מציב פרספקטיבה לבנייה של שמאל סוציאליסטי חדש, עצמאי, מבעלי ההון המושחתים, מהסדר הקפיטליסטי, שבעצם ההחלטה הזאת של איגוד עובדי המתכת הציבה, וכמובן שאיך זה עוד יקרה וכולי, ו... מה וואסק תצליח לקבל בבחירות הקרובות שיש במאי, זו סימן שאלה, אבל מכה ל-ANC ולסדר הקיים זה משהו שהוא בלתי נמנע בשלב הנוכחי. אז לא הספקתי לגעת כאילו במסקנות של מה זה אומר אלינו וזה, כי התהליך המאוד מורכב הזה קשה בעצמו לפרט אותו, וגם קצת חרגתי מהזמן שלי, אבל אורי ייקח את אותו זמן כמו שהיה לי אני מניח. זהו.
שלי, אוקיי.